מלחמת ההתשה לא הייתה רק בגבול המצרי, היא הייתה גם בגבול הירדני. ובגבול הירדני היא הייתה בעיקר מול ארגוני הטרור של הפתח וארגונים אחרים, אבל גם מדי פעם נתקלנו עם, בלי ברירה או עם ברירה, או ניהול לא נכון של התקרית הזאת, או של הפשיטה הזאת, גם עם הצבא הירדני. ובמקרה הזה, לפחות במקרה הבולט ביותר, שהיה בחודש מרץ 1968, בפעולת קרמה, מה שנקרא מבצע תופת. אז אנחנו אמרנו, אנחנו ניתן להם גם לפי השם, ניתן להם תופת. איפה ניתן? מה הייתה קרמה? הייתה הבסיס של הפתח בפיקוד ערפאת, והמפקדה של ערפאת הייתה בקרמה, פחות או יותר ממזרח, אני יודע, לירדן, באזור בקעת הירדן, קצת צפונה שם יריחו. עכשיו, מה היית צריך לעשות? אוקיי, בסדר. מה שהיית צריך לעשות זה לחסל את המפקדה של ערפאת, לתפוס אותו או להרוג אותו, ערפאת הסתלק משם, והסתלק משם כנראה יהיה לו אופניים בכלל, ועבר אותנו. אז הסיפור הזה של ערפאת, הוא נדמה לי בטלוויזיה, אמור השבוע להיות תוכנית, עושים תוכנית על אויבים, אז שבוע שעבר היה צדאם חוסיין, השבוע היה ערפאת. אני מניח שיספרו את הסיפור הזה. אבל זה לא רק זה, אנחנו נקלענו לשם לתקריות כאלה, שבסופו של דבר היו לנו באותה תופת שהלכנו להקות את הירדנים, את המחבלים, בסופו של דבר נקלענו לקרב עם הצבא הירדני, נהרגו לנו 33 איש, נפצעו 161, נפגעו 27 טנקים, באיזה תקרית? בתקרית שהיינו אמורים לעשות תופת, נפגעו 27 טנקים, שריוניות, זחלמים, 4 טנקים, 3 זחלמים, ונפלו בידי הירדנים, והירדנים עשו מצעד צבאי ברבת עמון והראו כמה הם הצליחו לנצח אותנו. ברור שדבר כזה, כמו פעולת קרמה, היא דבר שהוריד לנו את הרצון בכלל לבצע פעולות צבאיות, ואלה מאוד, קודם כל אלה למחבלים. המחבלים בעצם הם ואחרים שמפרשים אותם, ראו בפעולת קרמה את הפלמח הפלסטיני. זאת אומרת, הפלמח הפלסטיני זה היה הביטוי, הוא קם בקרמה. כמו שהפלמח שלנו, אני לא יודע איפה הוא קם, אני יודע, בגשר אלנבי, לא, הרבה לפני זה. אבל נגיד שהפלמח שלנו הוא קם, כשעשו יחד עם הצבא הבריטי, זאת אומרת, אני יודע, אוסטרלים והודים ואחרים, הובילו אותם ב-1940 ללבנון, שהייתה אז בשלטון וישי, זאת אומרת, צרפת הכנועה לגרמניה הנאצית, ואז גם דיין איבן את העין. וכאילו זה משהו שכאילו פיתח את הפלמח. בכל מקרה, כשהפלמח הוקם, אז איזה קרבות מיוחדים או הצלחות מיוחדות עד מלחמת העצמאות לא היו. פה, לגבי הפתח, הייתה הצלחה אדירה. הייתה הצלחה אדירה, והם זקפו לעצמם את כל התהילה, למרות שחלק גדול מזה זה בכלל הצבא הירדני, ועם ירדן לא רצו להילחם, אבל אנחנו נקלענו והתקדמנו, אז הם פחדו שנתקדם לרבת עמון, זאת אומרת, ניהלנו אותם לא טוב. ואחת ההוכחות לכך, שזה כל הסיפור הזה של קרמה, זה ביזיון גדול, זה שתוך כדי המפקד של קרמה היה עוזי נרקיס של המבצע הזה. עוזי נרקיס היה באותו זמן אלוף פיקוד מרכז. תוך כדי האירוע הזה, שהיה יום שלם, הדיחו אותו, ומינו את האלוף ישראל טל, שאז היה מפקד גייסות שריון, להשלים, ומה זה להשלים? לסגת, או אפשר להגיד במילה פחות עדינה, לברוח משם. נו, ברור הוא שזה העלה מאוד את המורל של המחבלים, ואז המחבלים יותר חדרו, ויותר פגעו, ויותר הפגיזו, ולמעשה אנחנו יכולים להגיד שבכל השנים האלה, אבל אפילו אחרי זה, לא רק בתקופה שהיה לנו את מלחמת ההתשה עם מצרים, זאת אומרת עד אוגוסט 1970, אלא למעשה עד מלחמת יום הכיפורים, הייתה לנו כל הזמן
התמודדות עם ארגוני הטרור שהלכו והתחזקו, ולמה הם הלכו והתחזקו? בגלל ההישגים שהיו להם. וההישג הראשון, שהוא אפשר להגיד הרוח הגבית שלהם, כמו שהם בעצמם אומרים, זה כל פרשת קראמה. עכשיו, כמו שאמרתי לכם, בספטמבר 1968 נהרגו בהפגזה 10 חיילים, ובאוקטובר 15 חיילים, יחד עם פעולת קומנדו שלהם, וזה נקרא לזה מנקודת מבט מצרית, התחיל את מסחמת ההתשה. ומה עשינו אז? עשינו אז מבצע שהוא עם עסוקים וצנחנים, בפשיטה מאוד עמוקה של 300 קילומטר, פגענו בשלושה יעדים של תקשורת אצל המצרים, וזה נקרא מבצע הלם. ואז המצרים חצי שנה בעצם פחות או יותר, הכינו את עצמם להמשיך את ההתשה. ומה אנחנו ראינו? אנחנו שוב פירשנו את זה לא נכון. פירשנו שהנה נתנו להם מכה בעקבות מה שהם עשו לנו. אנחנו גם בין היתר הפגזנו את בתי הזיקוק בעיר סואץ והרסנו אותם. אבל מה התברר? התברר שהמצרים הרסו להם את בתי הזיקוק, למעשה הרסו להם גם את ישמעאליה וגם את סואץ וגם ערים וכפרים אחרים בהפגזות שלנו, אבל הם המשיכו, הם המשיכו בזה. ואז אנחנו, בעצם מה שקרה אצלנו, שאנחנו אחרי זה החלטנו שבשביל למנוע עבדות, אנחנו נפעיל את חיל האוויר. ולמעשה בשלב די ראשון הפעלנו את חיל האוויר, נגד יעדים מצריים, פחות או יותר לאורך תעלת סואץ. אבל כיוון שהמצרים לא הפסיקו, אז החלטנו להכאיב להם. וזה קצת דומה למה שעשינו לחיזבאללה במלחמת לבנון השנייה, שתקפנו את הדחיה והרסנו את הרובע השיעי בבירות. או אותו דבר גם בצוק איתן, שאיך נגמר כל הסיפור הזה של צוק איתן ב-1914, שאנחנו פתאום התחלנו להפציץ בתים, ככה ששם ישבו ראשי המחבלים. אז חשבנו שהנה זהו זה, הם יפלו על הברכיים, אבל כמו שאנחנו יודעים, החיזבאללה לא נפל על הברכיים, אלא הייתה הפסקת אש, והחיזבאללה, כמו שאנחנו יודעים, ועוד נדון בזה אחרי, אולי בפגישה האחרונה, שזה תהיה מוקדשת למלחמת לבנון השנייה, החיזבאללה התחזקו מאוד, והחיזבאללה היום יש בעצם איזון אסטרטגי בינינו לבינם. אז מצד שני חיל האוויר פעל, אבל חיל האוויר לא חיסל את החיזבאללה, חיל האוויר רק גרם לחיזבאללה שהוא ירצה הפסקת אש בשביל להתארגן, אפילו להכין בתים, אני יודע, קצת להרגיע את המשפחות שנפגעו הבתים שלהם, אבל הוא המשיך בזה, הוא המשיך בזה, והחיזבאללה היום הרבה יותר חזק מה שהיה אז, והוא איום הרבה יותר חזק למדינת ישראל, וכמו שאתם שומעים אפילו אלופים, אלוף פיקוד העורף, שברור שבמלחמה הבאה, שאני לא אומר שהיא תהיה, אבל יש כאלה אומרים שהבעיה היא לא אם היא תהיה, אלא מתי היא תהיה, יעופו טילים מדויקים על יעדים חיוניים של מדינת ישראל, על תשתיות חיוניות ועל מקומות שיושבים בהם תושבים, ויהרגו הרבה יותר מה שבעבר, יותר אזרחים מה שחיילים. אז איזה הישג היה? אותו דבר היה מלחמת ההתשה. זאת אומרת, בסופו של דבר, הרעיון הכללי של האויב, כמו שאמרתי, ובעצם אני חוזר פעם שנייה, אבל עכשיו, אחרי שהוספתי כמה פרטים, שמצד אחד הם מסוגלים לשאת יותר עבדות ויותר פגיעות, ואנחנו מסוגלים לשאת פחות, או המקרו-אסטרטגיה של העולם הערבי-מוסלמי בכלל, לפחות אלה שנמצאים איתנו באימות, זה שאם הם ימשיכו וימשיכו, בסופו דבר ישברו אותנו, כי אנחנו לא, בצורה כזאת, הם יתישו אותנו, זאת אומרת, יתישו רוחנית, חלק גדול ירדו, חלק אחרים יסכימו לוותר להם, וזה פחות או יותר, אם אפשר לומר, האסטרטגיה שלהם. עד כדי כך, שיש פרשנים ערבים שאפילו אומרים שמלחמת ששת הימים, שבעינינו הייתה הכרעה של המצרים, בעיני חלק מה, נקרא לזה, ההיסטוריונים או הפרשנים הערבים, מלחמת ששת הימים הייתה
חלק ממלחמת ההתשה נגד ישראל. למה מלחמת ההתשה? כי הם הרגו לנו 780 אנשים, נפצעו עוד 2,500, יחד, אני יודע, 3,300 או כמה מספר, וזה את ישראל, הפגיעות האלה, לעומת מספרים הרבה יותר גדולים של המצרים והסורים והירדנים, אותנו זה איטיש, ואותם להפך זה דרבן. עובדה, עובדה שזה דרבן, הם פרצו במלחמת יום הכיפורים. זאת אומרת, שהבעיה היא שאתה צריך במלחמה לנהל אותה באופן אופטימלי, ולא לחשוב שאם אתה תשלח אליהם טילים, או אתה תשלח אליהם מטוסים, תפתור את הבעיה. אלא אם כן, השתנו חוקי המשחק, ומותר יהיה להשמיד גם את האזרחים. עכשיו, תבינו אותי, אני לא בא ומציע להשמיד אזרחים. אני לא מציע להשמיד ילדים ערבים. אני מנסה לנתח את זה. זאת אומרת, אם אתה מאיזשהם סיבות מוסריות שלך, או לחצים מכל העולם, או חשש שיחרימו אותך, אתה לא עושה את זה, אתה לא יכול להסתפק במה שקוראים אש שמנגד. ובכן, כאמור, מה שקרה שאנחנו הפעלנו את חיל האוויר, והם לא באזור תעלת סואץ, והם לא נשברו, מה עשינו? התחלנו לעשות הפצצות עומק. ואני יכול לספר לכם שהיו גם תוכניות, גם זה התפרסם פה ושם, לפוצץ את גשר אסואן. זאת אומרת, היו אנשים שאמרו, אוקיי, נפוצץ את גשר אסואן, אפשר להגיד, אם תפוצץ את הגשר, אז אתה פחות או יותר תשמיד גם את מקור המים שלהם, והחקלאות של חלק גדול, וגם הוא יציף הרבה מאוד, אולי אפילו את קהיר בעצמה, אבל זה יהיה מכה כל כך גדולה שלא יוכלו להתאושש. חופן, היו מחשבות כאלה, אני עכשיו לא נכנס לשאלה אם צריך לעשות או לא צריך לעשות, זה שיקול אחר. אבל מה בפועל קרה? קרה שמצרים הגיעה למסקנה שהיא לא יכולה להתמודד עם חיל האוויר הישראלי, שהוא פוגע בעורף ובתשתיות של מצרים, והם פנו לברית המועצות. הם פנו לברית המועצות. ואז ברית המועצות סיפקה להם לא רק את הציוד, נגיד, שאולי הם השתמשו בו במלחמת ההתשה, אלא היא סיפקה להם ציוד חדיש, והיא סיפקה להם את אותו דבר שהוא זה שהפיל אותנו בפח במלחמת יום הכיפורים, שנדבר עליו בשבוע הבא. מה היה במלחמת יום הכיפורים? הם נטרלו את חיל האוויר שלנו. איך הם נטרלו את חיל האוויר שלנו? על ידי טילים נגד מטוסים. מה הייתה הקונספציה שלנו, הקונספציה שהיא עומדת ביסוד המחדל המודיעיני, שעד שלא יהיה איזון בין חיל האוויר שלהם לחיל האוויר שלנו, הם לא יפתחו במלחמה. ובכן, עובדה שהם פתחו במלחמה, למרות שלא היה איזון, מתברר שכן היה איזון. איך היה איזון? לא בשמיים. לא מטוסים מול מטוסים, אלא טילים מול מטוסים. זאת אומרת, הם נטרלו לא רק על ידי קרבות אוויר, בכלל אנחנו, בגלל כל מיני סיבות תרבותיות היסטוריות, חיל האוויר שם את הדגש על נושאים של קרבות אוויר. הם באו ואמרו, אנחנו לא יכולים קרבות אוויר, אבל אנחנו פחות נמנע מחיל האוויר לפעול בשטחנו על ידי טילים חדשים שהרוסים סיפקו לנו. וזה מה שקרה במלחמת ההתשה. קודם כל הרוסים סיפקו להם טילים. אבל לא רק שסיפקו להם טילים, ולא רק שסיפקו להם מטוסים, הם סיפקו להם גם מפעילים של הטילים, והם סיפקו להם טייסות שהטיסו טייסים רוסיים. טוב, להתחיל להילחם עם נגד ברית המועצות, ולהיגרר למלחמה עם ברית המועצות, הסיכוי שלנו לשרוד הוא סיכוי קטן מאוד, אלא אם הקדוש ברוך הוא יתערב. אבל, בסופו של דבר, אנחנו, כדי להסתיר את המחדל, אנחנו סיפרנו שבעצם הסיום של מלחמת ההתשה עם המצרים, היה סיום שמצרים ביקשה הפסקה, ואנחנו שקלנו אם כן ואם לא, ובסופו של דבר נעננו בתנאים מסוימים.
אבל חבר'ה, איזה תנאים מסוימים? התנאי היה שהם לא יקדמו סוללות טילים לתעלת סואץ, רק הסתיימה המלחמה, והם קידמו סוללות טילים, וזה מה שבעצם אפשר להם, לפחות בימים הראשונים של מלחמת יום הכיפורים, להקות אותנו שוק על ירך. ואחת ההוכחות לזה, שעזר ויצמן, שהיה אז שר בממשלה, הליכוד הרי היה ליכוד לאומי בששת הימים, שנמשך עד סוף מלחמת ההתשה, וויצמן היה אז באותו זמן בליכוד, אז ויצמן הודיע שהוא מתפטר. ולמה הוא מתפטר? ואחר כך גם בגין עזב את הממשלה. כי ויצמן דרה, עזר ויצמן שהיה טייס, הבין את הסכנה שהם מקדמים את טילים נגד מטוסים לתעלת סואץ, ועד לא נוכל לפעול אם הם יתחילו במלחמה. אבל ממשלת גולדה מאיר, שכמובן רואים בה את האשמה ביום הכיפורים, אבל צריך להתחיל קודם, היא אשמה במלחמת ההתשה, היא אשמה בקו בר לב, זאת אומרת, יכול להיות שהיא לא הבינה כלום, קודם כל זאת שאלה, לא רק ששר ביטחון צריך להבין, נגיד, באופן מפורט, גם ראש ממשלה צריך להבין בענייני ביטחון, ולא רק בענייני בחירות, או נניח בעניינים דיפלומטיים, צריך להבין את הבעיות העיקריות של הביטחון ושל המלחמה. אבל בסופו של דבר, למרות שהם הפרו את הפסקת, את ההסכם, אנחנו לא פעלנו נגד זה, לא ניסינו לפגוע, ובסופו של דבר ככה זה נמשך. אבל הדבר העיקרי שבעצם ניסו להסתיר, וזה אולי אתם בין היחידים ששומעים, אני אומר בין היחידים, כי אם אני שמעתי, שמעו עוד אנשים, שהיה דיון בחיל האוויר עם שר הביטחון. ואז מוטי הוד, שאז היה מפקד חיל האוויר, נשאל על ידי משה דיין, מה אתה אומר? האם אנחנו יכולים להתמודד עם הטילים שהיה סם שלוש, שהיה טיל שאנחנו לא הכרנו, הכרנו פחות טוב, לא היו לנו אמצעים לנטרל אותו. היו לנו אמצעים לנטרל את הסם שתיים. את הסם שלוש היה לנו אמצעים חלקיים. ואכן, הייתה טיסה שחיל האוויר טס לביצוע של פעולות, ונפגעו אנשים, לרבות מפקד אחד הטייסות, והיו אחרים, אחד שנפגע, אבל הצליח להגיע אלינו, ועוד אחד שנפל, אז היה התשה נקרא לזה, ייאוש גדול בחיל האוויר. בחיל האוויר שלנו, כשסיימנו את מלחמת ההתשה, היה דיכאון גדול. ואז מה אמר מוטי הוד לעזר ויצמן? אנחנו לא יכולים להתמודד עם הרוסים. זה שמוטי הוד אמר את זה, בסדר, אתה לא מצפה ממוטי הוד, אתה מצפה ממוטי הוד שיהיה טייס טוב, וידע להפעיל טייסים טוב, והוא נחשב באמת כמפקד חיל האוויר למפעיל טייסים מצוין, ואחת הטענות בכלל, שבני פלד, מפקד חיל האוויר במלחמת יום הכיפורים, להפעיל טייסים היה לא אופטימלי להגיד בלשון המתה. אבל זה שהוא מפקד חיל האוויר, זה עדיין לא אומר שהוא מבין את הבעיה האסטרטגית. הבעיה האסטרטגית שלנו לא הייתה להתמודד עם טייסים רוסיים. להתמודד עם טייסים רוסיים, גם הפלנו טייסים רוסיים, ולא זאת הייתה הבעיה העיקרית. בסך הכל, גם אז חשבו וגם בדיעבד, שארצות הברית לא תאפשר לברית המועצות ממש להיכנס פה למלחמה. ועובדה היא שבסוף מלחמת יום הכיפורים, כשאנחנו דמדנו לחסל את הארמיה השלישית, וברית המועצות איימה לפגוע בנו בטילים, אולי בטילים עם נשק גרעיני, אז ארצות הברית גם נכנסה לכוננות גרעינית. זאת אומרת, הייתה לנו מטריה איזושהי של ארצות הברית, אבל גם כן בספק גדול אם היו פועלים למעננו. אבל הבעיה שבסופו של דבר השפיעה ממשית עלינו במלחמת יום הכיפורים וגם בהתשה, זה לא הטייסים הרוסיים, אלא זה הטילים שנתנו. ואותם טילים הם אלה שבלמו אותנו במלחמת יום הכיפורים, לא עם טייסים רוסיים, אלא עם מפעילי טילים רוסיים, או סובייטים נקרא לזה,
לא בהכרח שכולם היו מהאומה הרוסית, אולי חלק היו מהאומה הגרוזינית. בכל מקרה, הדבר הזה לא נחקר, לא נידון, לא הבינו את הבעיה, והראיה שאנחנו הגענו למרות שאנחנו כמעט אפשר לומר, אני לא אומר נכנענו, זה מילה חריפה, אבל כיוון שאנחנו ביקשנו, חיל האוויר לפחות, מפקד חיל האוויר, גם האחרים, ביקשו להפסיק את מלחמת ההתשה, כי אנחנו לא יכולים לשאת על גבינו את ההתשה, למרות זאת, כשאנחנו הגענו לקראת מלחמת יום הכיפורים, בכל צהל הייתה אמונה, שאם המצרים יעזו, אני יודע, לעשות משהו, אותו דבר הסורים, יבוא חיל האוויר וינפנף אותם. איך ינפנף אותם? הרי בסיטואציה הרבה יותר פשוטה והרבה יותר קלה של מלחמת ההתשה, חיל האוויר לא הצליח לנפנף. אז הוא ינפנף במלחמה ממש? זאת אומרת, זה שוב מלמד אתכם שהעניין הזה, שהשליטה של חיל האוויר בשמיים, היא זאת שמבטיחה לנו, היא דבר מוגבל ביותר. והראיה שראשי צהל לא הבינו, זה בין היתר העדות של מפקד חזית הדרום, שמואל גורדיש גונן, לוועדת הגרנט, ששאלו אותו, מה חשבת? מה חשבת שיתקפו אותך? מה משיב גורדיש? שחיל האוויר יבוא וימנע את הצליחה. ובכן, שוב, זה מלמד אתכם שלא הבינו את הלקח.